טוב, אז עכשיו שאתם פה, קודם כל ברוכים הבאים. אני אציג את עצמי ממש בקצרה. אז אני מוטי לוי, בן 40 ממעלה אדומים, וגם אני סוכן נסיעות בדיוק כמוכם. אני רוצה להראות לכם את המערכת ששינתה לי בעצם את כל העבודה בתור סוכן נסיעות, ועזרה לי להרוויח ולשלש את הסכומים בעצם שהייתי מרוויח בעבר. אז שימו לב. המערכת הזאת זה בעצם סקאי 360, מערכת שמבוססת עמדאוס. כל סוכן שמצטרף אלינו לחבילת הפרו, בעצם למסלול הפרו, מקבל אתר אישי מבוסס עמדאוס, ואני רוצה להתחיל ודווקא להראות לכם כמה דוגמאות שלי ועוד של עוד כמה סוכנים שבנו בעצם אתר. אז זה האתר שלי, מה שאתם רואים פה, מוטי לוי זמן לחופשה. אתם יכולים לרדת למטה, אתם תראו ממש את הכל. כל הדברים האלו זה דברים שאני בניתי לצורך העניין, אם זה דילים לחג המולד, דובאי, חופשות סקי, כל מה שתרצו בעצם קיים פה. אתם יכולים פשוט לבנות ולייחד את עצמכם לפי מה שאתם עושים. אם אתם מתמחים לצורך העניין בחופשות כשרות, אתם יכולים לבנות את כל האתר שלכם בחופשות כשרות, דילים כשרים, יעדים כשרים וכל מה שתרצו. ואם בא לכם דובאי, אז כל האתר שלכם יכול להיראות כמו דובאי. ואם בא לכם היום למכור רק חופשות קריסמס ולייחד את עצמכם רק חופשות קריסמס, זה מה שתעשו. רואים, יש פה גם אופציה לחבילות נופש בעצם לאילת, שזה משהו שאני בניתי דרך אגב. שוב, חבילות נופש באילת, חופשה באילת, טבריה וכאלו. פה יש עוד חבילות בעצם מיוחדות של סקאי 360, שעושים בעצם רכש בלעדי, שזה חבילות שאפשר למכור אותן גם למשפחות מרובות ילדים, לקבוצות, ובאישור מיידי. ויש פה נגיד עוד חבילות שאני צירפתי, שזה חבילות כשרות. פה למטה סופה ז'וגי, ואם אני אראה עוד למטה אני אראה פה כל מיני תוספות שאני שמתי, אם זה הפייסבוק שלי, אינסטגרם, טיק טוק, קבוצה סודית, ממש הכל מהכל. בעצם אני ערכתי את האתר ככה שהוא יראה לטעמי, ואני יכול היום לבוא ולשלוח בעצם את הקישור, את האתר הזה, את הדומיין שלי ללקוחות. הם יכולים להיכנס ולבצע בעצם הזמנות באופן בלעדי לבד. והעמלה שלי גם מבוססת בפנים. לצורך העניין אני כבר הוספתי את העמלה שלי על האתר, וככה שכל בעצם כל בן אדם שנכנס כבר אני יכול להרוויח ממנו את העמלות שלי. אתן לכם עוד איזה כניסה רק פנימה לצורך העניין. נגיד משהו שבניתי זה דף נחיתה לדובאי. אם אני אכנס אליו אתם תראו בעצם ממש הכל. אתם רואים גם הדומיין הפך להיות דובאי הולידיי. אני יכול גם לקדם אותו ספציפית ובעצם לשווק את זה, אם זה גוגל, אם זה פייסבוק, אם זה אינסטגרם או כל דבר אחר שאני רוצה לשווק, שאנשים ייכנסו לאתר ויבצעו הזמנות לבד. אתם רואים, קצת פירטתי פה, ואז הוספתי בעצם חבילות נופש, נגיד 3 לילות בדובאי, 4 לילות בדובאי, וכו' וכו'. ואם אני רוצה העברות בדובאי ואטרקציות בדובאי, חבילת פגישה, ממש כל מה שרציתי שמתי פה. אני אתן לכם עוד איזה דוגמה של סוכנת שלנו, לצורך העניין, הנה שרה, ככה היא עשתה בעצם את האתר שלה, זה הייחודיות שלה. פה היא שמה חבילת גלישה לכל העולם, פה היא בנתה כבר את החבילות האלו. פה נגיד חבילה לאיסטנבול, לצורך העניין מי שיכול לטוס, בוקרסט, דובאי, חבילות מיוחדות, לוטראקי, הופעה של עומר דיאב בדובאי. ממש כל אחד בעצם עושה את זה לפי מה שהוא רוצה. אפשר לשים את הדומיין, אפשר לשנות צבעים. ניתן לכם עוד דוגמה של גיא, סוכן מעולה שלנו, גם ותיק בתחום. אתם רואים, פה הוא בנה בעצם את האתר שלו הבלעדי, פה הוא שם מגוון חבילות לשווקי קריסמס, עוד חבילות, שווקי קריסמס באירופה, יום האישה, חבילות לסיישל. ממש כל אחד עושה את זה לפי מה שהוא אוהב. פה הוא שם גם כל מיני כישורים וכאלו. ממש אני יכול להגיד לכם שזה באמת משנה, משפר פלאים את כל שיטת העבודה. אני אחזור רגע לאתר הראשי, בשביל להראות לכם שנייה כמה דוגמאות ממש ממש קטנות ומהירות. כמו שאמרתי, המערכת שלנו, סקאי 360, מבוססת עמדאוס, ככה שיש לכם גישה לכל הספקים, לכל החבילות הכי טובות שיש, אם זה טיולים מאורגנים, אם זה חבילות נופש, אם זה אטרקציות בלעדיות שנמצאות רק אצלנו דרך אגב באתר. אתם יכולים לבוא ולקחת נגיד חבילת נופש לצורך העניין, לכל יעד שתרצו. סתם דוגמה, נלך על אתונה, נבחר אותה. יש לנו פה בעצם מדרגות מחיר, הוא אומר לנו גם מאיזה תאריכים יותר זול, איזה תאריכים יותר יקר. אז סתם בשביל הספורט אני אעשה פה רגע, ונבחר חבילה, ונחפש, והוא ייתן לי תוצאות בעצם של חבילות נופש. אתם רואים, יש לכם פה ממש בחירה של חבילה, איזה מלון אתם רוצים, מה כולל את החבילה. זה לצורך העניין של ארקיע, יש פה נגיד של איסטה, יש פה של קווי חופשה, ממש הכל מהכל. עוד דבר נדיר שזה בלעדי אצלנו דרך אגב, חבילות נופש, חבילות דינמיות. זה בעצם בלחיצת כפתור, על הכפתור הזה טיסה פלוס מלון באישור מיידי. מה שזה עושה זה מרכיב לנו בעצם, לוקח טיסה מהמערכת, לוקח מלון מהמערכת ומרכיב לנו חבילות בלעדיות. אני אתן לכם גם פה דוגמה.
ניכנס לפה, נגיד תאריכים כבר בחרנו. יופי. אז יש לנו תוצאות, שימו לב, בעצם זה הביא לי את כל המלונות שיש בבוקרשט, הכל באישור מיידי, טיסה ומלון, יש כאלו כבר טיסות שהן כלולות דרך ספקים, מזוודות, אז פה נגיד יש לי כבר חבילה שהיא כבר כלולה בפנים, עם מזוודות, שימו לב, נגיד זה הבלנד סיטי, $548 לאדם, עם הטיסות, הלוך ב9, חזור ב6, כולל מזוודות, ואפשר כבר להזמין, להוסיף על זה בעצם את העמלה שרוצים ולהזמין. זה ככה גם יתרון ענק שלנו. יש לנו עכשיו, אנחנו נעבור רגע לפה, יש לנו ככה חבילות מיוחדות שזה חבילות בלעדיות של סקאי 360 שזה מבצעים בעצם רכש אחת לתקופה. אני יכול להגיד לכם שבקיץ האחרון מכרתי כמה מאות מהחבילות המיוחדות, שזה הכל בלחיצת כפתור, זה טיסות, זה מלון, זה אטרקציות, העברות, ממש הכל מהכל לחיצת כפתור, אפשר למכור גם למשפחות, מכרתי למשפחות של 16 איש, ומכרתי גם לקבוצות של 40 איש, בלחיצת כפתור, כל עוד יש כמובן זמינות, אפשר למכור את זה, שזה נדיר וזה משדרג את כל העבודה, יש לנו גם מחלקת קבוצות אגב, אם כבר דיברנו על קבוצות. אז ככה, מבחינת המשך חבילות, יש לנו פה חבילות סקי, יש לנו חבילות ספא, טיולים מאורגנים, כמו שאמרתי, חבילות ספורט והופעות, מותאם כשר, ממש הכל מהכל, כל מה שאתם צריכים, על מנת בעצם למכור כמה שיותר ולהרוויח כמה שיותר במינימום זמן. אני אתן לכם רק הצצה ככה ללוח בקרה שלנו מאחורי הקלעים, כל סוכן אצלנו מקבל בעצם לוח בקרה כזה, שפה אפשר לנהל בעצם את כל ההזמנות, יש פה, אם זה קורסים והדרכות, יש פה הדרכות על יעדים, הדרכות מקצועיות, ממש הכל מהכל, קורס משווקי תיירות, למי שצריך קורס משווקי תיירות, לצורך העניין סוכנים חדשים שרוצים קורס, יש פה קורס מעולה, גרפיקות, יש לכם פה גרפיקות, נגיד גרפיקות לפרסום לצורך העניין, אתם יכולים להיכנס לפה, לקחת את הגרפיקה, להוסיף על זה בעצם את הטלפון, את הלוגו שלכם ולשווק את זה החוצה, תבינו, ממש האכלה עם כפית זהב כמו שאומרים. דפי מידע ליעדים, גרפיקות כלשהם לאתר עצמו, אנחנו ממש בונים לכם אופציה, אתם רואים נגיד סופש בלימסול, בא לכם לבנות קובייה בתוך האתר, לוקחים את זה, שמים את זה, בונים קובייה של סופש בלימסול עם הקישור שלה, ואפשר למכור גם את זה. יש לנו פה מערכת הזמנות כמובן, דוח הכנסות לסוכנים, כל ההזמנות שלכם פה, אתם יכולים לנהל אותם ממש עם כל הפרטים של מה קורה עם ההזמנה, ממתין לחומר נסיעה, לא ממתין לחומר נסיעה, מה עוד יש? טוב, הצעות מחיר, כמובן ניהול הצעות מחיר, דרך אגב, הצעות מחיר, יש לנו, אתם יכולים לתת הצעת מחיר בפחות מדקה, שזה מדהים, פשוט נכנסים, שולחים הצעת מחיר, ויתרון ענק שאני יודע שאין אותו במערכות אחרות, ויש אותו פה, זה בעצם תשלום אחד, סליקה אחת, אתם יכולים לקחת מלון, אתם יכולים לקחת טיסה ואטרקציה, ולשלם את זה בכרטיס אשראי אחד, או לפצל את זה מספר כרטיסי אשראי, אבל בתשלום אחד בעצם, שזה מדהים, בחיבור אחד, שזה מקצר פלאים את כל העבודה, אתם יכולים לשים כמה עמלה שאתם רוצים, איפה שאתם רוצים, ובסוף אף אחד לא יכול להשמות אתכם, שזה היתרון הענק. בסוף המטרה שלנו זה בעצם שתהיו סוכנים, שאף אחד לא יוכל להשוות אותם, אתם תביאו את הסוכן שבכם, אתם תביאו את היתרון המשמעותי שלכם בעצם בתור סוכני נסיעות, ולא רק מבחינת מחיר, אני יותר זול, וזה לא מה שאמור להיות סוכן נסיעות. אז ככה, זה באמת ברקע כללי. אם אהבתם את מה שראיתם, אני אשמח באמת שתשאירו פרטים, אני חוזר אליכם, מספר לכם את כל התהליך, איך זה עובד ומה עובד, כמובן יש לכם ליווי אישי, הדרכות צמודות, יש לנו קבוצות, יש לנו מפגשים, כנסים, הכל הכל על מנת בעצם שתהיו הכי מקצועיים שיש ושתמכרו הכי הרבה. יאללה, אז נתראה, חכה לכם.